אנחנו כבר מכירים, הוא מופיע גם בתקליט החדש בעיבוד חדש. ברוש עם אדם. ואני ראיתי ברוש שניצב בתוך שדה מול פני השמש, החמסין הקרה אל מול פני הסערה, על צידו נטע הברוש, לא נשבר את צמרתו, הרכין עד עשב, והנה מול הים קם הברוש ירוק ורם. הנה ברוש לבדו מול אש ומים, הנה ברוש לבדו עד השמיים, ברוש לבדו איתן, הוא רק ניתן ואלמד את דרכו של עץ אחד, ואני כמו תינוק שנשבר ולא יכול מול פני השמש. ושוב, בוקר טוב לאדם באולפן שלנו בתל אביב. אז תקליט חדש אחרי 3.5 שנים בערך, נכון? מהו קהל, כן. כן. כן, מהו קהל היעד שאליו אתה פונה בתקליט החדש הזה? הפסקתי מהאמונה התפלה הזאת. אין קהל יעד. לא רוצה להאמין בזה. בדברים כאלה זה עלול תמיד להתפקשש, ואתה עלול פתאום לעשות טעויות, וכשאני התחלתי את הקריירה לפני 3.5 שנים, לא בחרתי בקהל יעד שבסוף הגעתי אליו. כן, אנחנו אולי נסביר טיפה ונרחיב בעניין הזה, שהשם שלך, אני חושבת כמעט יותר משמו של כל זמר אחר, נקשר בתופעת המעריצות הצעירות של גילאי 12-14. כן, בהחלט. וזאת לא הייתה הכוונה, למרות שהרבה מאוד אנשים חשבו שזה היה מאוד מגמתי, כל עניין אליל הנוער, סמל הסקס. אבל זה היה לגמרי לא מכוון, הכוונות היו לעשות תקליט לקהל קצת יותר מבוגר, לא הרבה יותר מבוגר, ובסופו של דבר הקהל מחליט אם הוא אוהב אותך, ולא אתה מחליט מי אוהב אותך. כך שכל נושא קהל יעד אצלי הוא דבר לגמרי מוטל בספק, ואני החלטתי שאני עושה תקליט שבו אני אשיר שירים שנוגעים לי, שירים שאני נהנה לבצע אותם, שירים שאני מרגיש שדרכם אני מעביר את הדברים בדרך הטובה ביותר. מי באמת הכותבים שכתבו לך בתקליט? יש לי שם שירים של אסתר שמיר, גם לחנים, לחן אחד, 3 טקסטים, יש שיר של רן אפרון, ינקל רוטבליט שיתף פעולה, אודי אניס שיתף פעולה, אני אפילו כתבתי שיר אחד. זה בערך. כן, אתה עולה על תחום חדש גם של יצירה ולא רק ביצוע, אבל אי אפשר שלא להתעלם ולהתייחס אל התופעה הזאת של ההרצה שהייתה קיימת במשך תקופה ארוכה, ומתוך מה שאנחנו יודעים, הרי התופעה הזאת במקרה שלך שכחה. לא עוברים משבר, זה לא קשה? לא, לגמרי לא, כי היא שכחה, כי אני די כיוונתי את הדברים למקום ההוא. אני עמדתי במצב טוב מאוד עם הקריירה שלי אחרי התקליט השלישי, מתי כספי. מכרתי כמעט 120-130 אלף עותקים משלושת האלבומים הראשונים שלי, שזה כמות די נכבדת ב2.5 שנים, והפסקתי להקליט. זה לא בגלל שלא הייתה לי אפשרות אחרת, הייתה לי אפשרות להקליט תקליט רביעי. הבחירה שלי הייתה בין הקריירה לבין החיים שלי, לבין החיים היומיומיים שלי, דבר שלא היה יכול להתקיים בגלל אותה תופעה מטורפת. אתה מרגיש יותר נוח היום דווקא עם זה שהתופעה נעלמה במידה מסוימת? כן, אני חייב לציין שכן. זאת אומרת, זה לא שיש לי משהו נגד התופעה, התופעה הביאה אותי להרבה מקומות שאני נמצא בהן היום. אני רוצה אבל להיות אמן שמצליח לשרוד על האמצע שבין הקריירה והחיים שלו. זאת אומרת, ולא להרגיש שאני מוותר ונאלץ לוותר על עצמי מבפנים לטובת הקריירה. דבר שעשיתי. כן, אנחנו מאחלים לך בהצלחה. תודה רבה. ושתצליח במה שאתה רוצה להצליח. תודה. בוקר טוב. בוקר טוב. ואנחנו עוברים אל מבזק אחד.